אוקיי, אז אנחנו עכשיו מתחילים שלושה שיעור בשלושה פרקים של רמב״ם. ככה, אנחנו סיימנו בהקדמה, אנחנו באמצע ההקדמה. אנחנו בעצם מתחילים, סיימנו, כאילו אני סיימתי, ובעצם בהמשך אתם תסיימו גם את זה, את המצוות. זאת אומרת, הרמב״ם הוא גם מונה מצוות, מונה כבר... כבר יש את ההקדמה של הרמב״ם שהוא מסביר את איך שהסדר של המסורת ומה הוא רוצה לעשות עם הספר. אחר כך הוא מונה את כל המצוות, ועכשיו מה שאנחנו נכנסים זה בעצם הקדמה כללית לספר שלו, שזה בעצם הראשי פרקים, מה יש בכל פרק. אוקיי? זאת אומרת, מה יש בכל ספר ומה יש בכל פרק. ככה אנחנו בעצם היום נכסה בצורה כללית על הידע בצורה מאוד מאוד כללית. אוקיי? עכשיו אני אעבור על זה, אני אקרא איתכם את זה. אם יש איזושהי שאלה, שמחה תשאלו. אוקיי. ספר הראשון, הכלל בו כל המצוות שהן עיקר דת משה רבנו, וצריך לדע אותן תחילת הכל, כגון ייחון שמו ברוך הוא, ואיסור עבודה זרה. אוקיי? וקראתי את ספר זה, ספר המדע. אז הספר הראשון, זה קוראים לזה ספר המדע, זה בעצם עיקר כל המצוות של האמונה. הרמב״ם זה כאילו הפילוסופיה של היהדות, או האמונה של היהדות. הספר השני, הכלל בו מצוות שהן תדירות, זה כמו אורח חיים, כמו שמי שלומד קצת את הקיצור של שולחן ערוך, רוב הקיצור של שולחן ערוך זה בספר שני. שנצטווינו בהם כדי לאהוב את המקום ולזכרו תמיד. עכשיו, לאהוב את השם, לזכרו, מאיפה יש זכירות לאהוב את השם ואהבת את השם אלוקיך, זה בקריאת שמע ותפילה. כגון קריאת שמע, תפילה, תפילין, ברכות ומילה, בכללה, נפישי, וגם מילה גם, למה הוא מכניס? ואות בבשרנו להזכיר תמיד, בשעה שאין שם לא תפילין ולא ציצית וכיוצא זה בהם, אז כאילו בן אדם אין לו תפילין עליו, אין לו ציצית עליו, אז יש לו, יש לו, יש לו ברית מילה. אוקיי? עכשיו רציתי, יש לך את זה? טוב, אז איפה זה? זה במסירת תורה שבעל פה. לא, אחר כך, אחר כך, אחר כך. מצוות תעשה. אחר כך. תוכן החיבור? רגע, תמשיך. זה מצוות אחרי מצוות לא תעשה. המדע? לפני המדע. כאילו, זאת אומרת, זה, זה ה... לפני המדע. נראה לי זה בתוכן החיבור. יכול להיות שזה תוכן. הנה, כי הספר ראשון יכול okay, לבוא ספר, את כל... זהו, עכשיו okay. אנחנו בספר שלישי. Okay, ספר שלישי, הכלל בו... אז תתנו. הכלל בו המצוות שהן בזמנים ידועים, כמו שבת ומועדות, קראתי בשם זה בספר זמנים, גם זה, אנחנו יכולים לעבור על הלכות שאתם מכירות בזה, ויש שזה המועדים. אחר כך קופצים לספר רביעי, הכלל בו מצוות של ועילה, כאילו שקשורים לחיי אישות, כגון קידושין, גירושין, ייבום, חליצה, כל מיני הלכות כאלו, שאתם תלמד, יום אחד תרצו להיות רב, אז לקדש, פה תלמד את הבסיס של, של קידושין, גירושין וכו'. וקראתי שם, שם, שם בספר זה, ספר נשים. ספר חמישי, הכלול בו מצוות של לביות אסורות, ומצוות שמאכלות אסורות. יש ביות שהן לא רק אסורות, כאילו היחסים המותרים והמצווה, אוקיי? זה בספר רביעי. אבל יש כל מיני יחסים, אישיות, שהן אסור מן התורה. פה זה ספר חמישי וגם מאכלים שהם אסורים. ופי שבשני עניינים אלו אשר קידשנו מקום והבדילנו מן האומות. דווקא שתי דברים האלו, האכילה וגם את חיי אישות, זה דברים שמפריד אותנו, שמקדשים אותנו לאומות. הרי יש את המצווה, אתם קדושים תהיו, קדושים תהיו, זה מדובר על הדברים האלו. אוקיי? בעריות ובמחלות אסורות. ובשניהם נאמר, ואבדול אתכם מן העמים, אשר הבדלתי אתכם מן העמים. כל פעם, הבדלתי אתכם מן העמים. אבדול אתכם מן העמים. אוקיי? זה העניין של קדושה, להבדיל, הבדלה. וקראתי שם ספר זה, ספר קדושה. עכשיו עוברים ספר שישי. הכלול בו מצוות שהתחייב בהם מי שאסר בעצמו בדברים. זה שבועות, כל מיני דברים שבן אדם אוסר על עצמו, נדר, שבו שבועות ונדרים. וקראתי שם זה ספר ההפלאה. גם נזיר זה גם פה, אוקיי? גם בן אדם מופלא, יש פה, הוא מפליא את עצמו, זאת אומרת, הוא מגדיר את עצמו באקסטרה, אוקיי? יש הקדושה שאנחנו מחויבים בו, ויש אנשים שרוצים קצת לעבור לקדושה יתרה.
ספר שביעי יכלול בו מצוות שהן בזרע הארץ, כגון שמיטים ויובלות, מסורות ותרומות, כל דבר שקשור לארץ. למשל, זה אין לנו בשולחן ערוך. השולחן ערוך של, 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 של הרב עובד יוסף יש את זה, אבל של הבית יוסף אין את זה, בגלל שלא היה, אם אני לא טועה, יכול להיות שיש, אבל אם אני לא טועה אין את זה, בוודאי במרן שולחן ערוך? במרן אני חושב שאין את זה, אבל אולי אני טועה. אני לא טועה, בילקוט יוסף יש את זה. בילקוט יוסף יש את זה. ויש גם איפה שאין את זה, זה אצל החפץ חיים, איך רואים אותו? במשנה ברורה, גם אין את זה. בגלל שחיו בחוץ לארץ. אני חושב אצל מרן יש את זה. מרן יש את זה, עולים. טוב. ושאר מצוות הנגללים מהן עניינם, וקראתי שם ספר. זה ספר זרעים. זה ספר קצת יותר מסובך. ספר שמיני הכלול בו מצוות שהן במניין המקדש וקרבנות ציבור התמידים, וקראתי שם ספר זה, ספר העבודה, זה עבודת השם, כל העבודה שיש בבית המקדש. ספר תשיעי הכלול בו מצוות שהן בקרבנות יחיד, וקראתי שם ספר זה, ספר קרבנות, זה ספר מאוד מאוד חשוב, בגלל שעל אף שאין לנו קרבנות עכשיו, אבל כשאנחנו עושים קרבנות, עושים את זה, אנחנו בעצם כאילו לומדים את זה, כאילו מקיימים את זה. אוקיי? ספר עשירי, אכלו במצוות שהן בטהרות וטמאות, קראתי שם ספר זה, ספר טהרה. זה ספר שהוא די מסובך, בגלל שאנחנו היום לא כל כך מכירים אותו. חוץ מחיי אישות, או נטילת ידיים בבוקר, אין כל כך עניין של טומאה, אבל עדיין, זה מן התורה, עוד מעט משיח יבוא, נצטרך לדעת את זה. מישהו פה כהן, או לוי, או בכור, אני בכור, נצטרך לדעת את זה, או להביא קורבן, תצטרכו להיות טהורים. פרק 11, אכלול בו מצוות שבין אדם לחברו, ויש בהם הזק תחילה. פה זה נזיקין, כן? זה דיינות, בממון או בגוף, אדם שמזיק למישהו אחר. וקראתי שם זה ספר נזקין, כשהוא מכיר את בבא, בבא, בבא קמה, בבא מציע, בבא מטרה, כל זה, זה פה ספר נזקין. אוקיי? קראתי שם ספר 12, אכלול בו מצוות מכירה וקנייה, וקראתי שם ספר זה ספר קניין. איפה בן אדם שהוא מקנה, קונה משהו. מה הרכוש? כן. ספר 13, כלול בו מצוות שבין אדם לחברו, ושאר הדינים כמו תחילת ההזק. אז פה יש משהו שהוא גם בין אדם לחברו, אבל לא דווקא הזק. אני לא דווקא מזיק לבן אדם. אני חושב שזה בעצם בא בבטרה יותר. שזה הלכות שומרים, הלכות לשים גבול בין בן אדם לבן אדם, גם במציע. כגון שומרים ובעלי חובות וטענות וכפירות. כשהוא איזה בן אדם שטוען ככה, טוען ככה, הוא לא פוגע במישהו אחר, אבל הוא טוען שלא, אני לא חייב לך כסף, אני כן חייב לך כסף. וקראתי ספר זה, ספר משפטים. זה ספר מאוד מעניין, מאוד מאוד מעניין. ספר 14, לכלול בו מצוות שהן מסורים לסנהדרין, כגון מיתות בית דין, קבלת עדות ודין המלך ומלחמותיו. פה יש את כל המצוות שהן קשורים לסנהדרין, לא לבית המשפט הרגיל, את המשפט של לפחות 23 איש, שבעצם איך שפעם היו הורגים באנשים שעשו כל מיני מעשים. וקראתי שם ספר זה, ספר שופטים. וזהו חילוק ההלכות של חיבור זה לפי ענייני הספרים וחילוק המצוות לפי ענייני ההלכות. אז עכשיו הוא הולך לחבר, תראו, יש רשימה של כל המצוות, אבל אם אתה קורא אותם בתורה, הם מבולבלים. כאילו, יש מצווה, פעם אחת שבת פה, שם לא שורים אחד לשני. לא לפי נושאים. מה? לא לפי נושאים. לא לפי נושאים. אבל פה יש לך, לפי הנושאים, כל ההלכות, הרמב״ם היה הראשון שעשה את זה, שכתב, היה לפני זה את המורדכי שעשה איזשהו חיבור, היה גם הריף שבעצם הוא חיבר את ההלכות, הוא בעצם הוציא את כל מה שהוא לא הלכה מהגמרא. אבל לעשות לפי נושאים זה היה רמב"ם, הוא היה ראשון. אז עכשיו אנחנו נראה, זה מאוד מאוד חשוב הדברים האלו, בגלל שככה אנחנו בעצם יכולים לראות תמונה של כל התורה כולה בעניין הזה. זהו חילוק, אוקיי. אז עכשיו נתחיל עם ספר המדע, הלכותיו 5, וזהו סידורן. דבר ראשון, יסודי התורה, שני, הלכות דעות, הלכות תלמוד תורה, הלכות עבודה זרה, וחוקת הגויים, הלכות תשובה. עכשיו, בהלכות יסודי התורה, איזה מצוות יש? יש בכלל 10 מצוות. 6 מצוות תעשה, ו4 מצוות לא תעשה, וזהו פרטן. דבר ראשון, לידע שיש שם אלוקה. ב', שלא יעלה מחשבה שיש שם אלוקה זולתי השם. ג', ליחדו. ד', לאהבו. ה', לירא ממנו. ו', לקדש שמו. כי זה קידוש השם, למות על קידוש השם, או חס ושלום לא... תעשה הופעה, כן.
שלא לחלל את שמו, חטא שלא לאבד דברים שנקראים שמו עליהם, כן, זה ספר תורה, כל מיני דברים צריך לשים אותם בגניזה, תת לשמוע מן הנביא המדבר בשמו, ויוד שלא לנסות את אלוקים, אסור לנסות אותו. בדיוק. הלכות דעות, ממשיכים, יש בחרן 11 מצוות, 5 מצוות עשה ו6 מצוות לא תעשה, וזהו פרטן. דבר ראשון, להדבוק בדרכיו, בית, להידבק ביודיו, זה הרבה דעות, איך בן אדם צריך להתנהג, איך הדעות שלו צריכים להיות. ג', לאהוב את הרעים, ד', לאהוב את הגרים, ה', שלא לשנוא אחים, ו', להוכיח, הוכיח, תוכיח את עמיתך, ז', שלא להלביא בנים, ח', שלא לענות אמללים, אמללים. אני חושב ספר... אמללים. לא, אני חושב, כן, זה לא לענות, ענות, אני חושב שזה מלשון, כאילו, לאומלל אותם, לאמלל אותם. כאילו, לענות, כן. כן, אם יש לך בן אדם שהוא אומלל, אז לא, אסור לפגוע בו. ת', שלא להלוך רכיל, י', שלא ליקום, י' שלא לנטור. אז פה יהיה את כל ההלכות של לשון הרע, וזה, זה פה. אוקיי, הלכות תלמוד תורה, יש בכלל שתי מצוות עשה, ראשונה ללמוד תורה, שנייה, לכבד מלמדי ויודע. אנחנו ממשיכים, הלכות עבד הזרה וחוקות הגויים, יש בכללן 1-50 מצוות, שתי מצוות עשה ו9 מצוות, 9-40 מצוות לא תעשה, וזה עוברתן. א', שלא לפנות אחרי עבודה זרה, ב', שלא לתור אחרי הרהור הלב וריאת העיניים, זאת אומרת, אפילו לחשוב, אולי יש משהו שם. ג', שלא לגדף, ד', שלא ליעבוד אותה כדרך עבודתה, יש עבודה זרה שאנחנו נראה אחר כך בהמשך, אבל יש עבודה זרה שעובדים אותה בצורה מוזרה. אסור לעבוד, כאילו, אסור לעבוד אותו בצורה כזה. יש דברים שאסור לעבוד כל עבודה זרה, שזה, בוא נראה, לא ישתחווה לה, שלא לעשות פסל לעצמו, שלא לעשות פסל אפילו לאחרים, כן, כל הדברים האלו, זה לא כל עבודה זרה. חטא, שלא לעשות צורות, אפילו לנוי, כן, אסור לעשות פסלים, כמו שבאמריקה יש לך הרבה פסלים בכל מיני מקומות, אפילו שזה יפה, אסור. גם בבית? כן, אם זה פנים, אנחנו נראה בדיוק מה אסור, איזה סוג פסל, מאוד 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 ברור, מה, איזה סוג. כשרובים, שיש בזה, זה גם כאילו, לא יודע, יש לזה הסבר, אחר זה כאילו. אוקיי, כן, הקרובים, יש משהו אחר בקרובים שנותן. שלא להדיח אחרים אחריה, יוד, לשרוף עיר הנידחת, כן, עם עיר שהיא נידחת, שהיא קרובה, הולך אחרי עבוד הזרה, צריך לשרוף את כל העיר. לא לשרוף את כל האנשים, אנשים מקבלים את העונש שלהם, אבל העיר נשרפת, אוקיי? יוד א' שלא לבנותה, י"ב שלא ליהנות מכל ממונה, זה כאילו אנחנו לא רוצים כבר את העיר הזה, צריך לטפל בו, לסיים אותו. י"ג שלא להסית יחיד לעבדה, י"ד שלא לאהוב את המסית, ט"ו שלא לעזוב שנאתו, י"ו שלא להצילו, זה הדבר הבן אדם היחיד שאנחנו בעצם חייבים בעצם לטפל בו כמו שצריך, שאסור לרחם עליו. זה בן אדם שמסית מישהו אחר לעבוד הזרה. י"ז שלא ללמד עליו זכות, י"ח שלא ימנע מללמד עליו חובה, כן? י"ט שלא להתנבא בשמה, כ"ף שלא לשמוע מן המתנבא בשמה, כ"א שלא להתנבא בשקר, כל מיני נבואות שאסור להיות, אפילו בשם, אוקיי? השם, מישהו אפילו אסור לי לנבא בשקר בשם השם, אוקיי? חפבט שלא לגור מהריגת הנביא שקר. יש לך נביא שקר, הוא נביא. לא להרוג אותו, צריך לפחד קצת להרוג אותו. לא, הורגים אותו מיד. חפגים שלא להישבע בשם עבודה זרה. חפדלת שלא לעשות אוב. זה מעשה, כל מיני מעשה אנסים וזה. כפשוף. אנחנו אחר כך נראה כל אחד מהו בדיוק. ואתה תראו שהדברים האלו זה אחרת לגמרי מה שהולכים לצורה שפי. כן? או לאיזה צדיק. זה בגלל שלפי ההלכה, לא רק שמותר, אבל לא רק שמותר, יש זמנים שצריך ללכת לצדיק, אוקיי? חפי, שלא לעשות עידוני, חבב, שלא להעביר למולך, כל מיני סגנונות של עבודה זרה. מה זה לא לעשות עידוני? מה? עידוני זה, יש עצם ידוע ששמים מתחת לפה, למרפק, וכאילו שזה מדבר, כאילו זה סוג של סיאנס. אוקיי, איזושהי עבודה זרה. כן, עבודה זרה, שעשו את הזרה, אוקיי, בדיוק. היום כבר אין את זה, אבל בטח אם תלכו לאיזה מוזיאון פה, אתם תראו שיש את זה. חוזיין, אבל שיש גם כל מיני אנשים שמתחילים לעשות כל מיני דברים מוזרים. אתם מכירים, בטח מכירים את זה, שהיום זה כאילו חוזר. פגנים, אנשים מעוניינים להיות פגנים. מאוד מוזר. חפזיין, שלא להקים מצבה,
אוקיי? זה כאילו פעם היו שמים מצבות כאלו וכאילו איזה חתיכת אבן על הרצפה ומשתחווים עליה, אוקיי? לא, עכשיו, זה צורה שעובדים עבודה זרה, אז ככה אנחנו, אסור לנו אפילו לעשות איזשהו אבן ככה גדול באמצע איזה, על איזה הר ככה גבוה, בגלל שזה בעצם עבודה זרה, ככה הם עושים. אתם יכולים לנסות לראות את כל הדברים האלו בטיולים שעושים, כאילו רואים את כל הארכיאולוגיה, רואים את הדברים האלו, ממש רואים אותם. חפרת, שואל להשתחוות על אש של אבן משחית, זה בדיוק המצבה. חפתת, שלול איתה אשרה, כן? זה העץ הזה שעובדים אותה, אשרה זה עץ שעובדים אותה, לעבד עבודה זרה וכל נעשה בשבילה, למד א' שלא ליהנות בעבודה זרה מכל משמשיה, למד ב' שלא ליהנות בציפוי הנאבד. זאת אומרת, יש פה עבודה זרה שיש פה ציפוי עליה, כאילו משהו עץ עם זהב, לא, אסור לעבוד, לעשות את זה. שלא לכרות ברית לעובדי עבודה זרה, למד ד' שלא לכון עליהם, לשלח החנינה לאנשים האלה, אוקיי? למד ה' שלא ישבו בארצנו, שלא יהיו איתנו, למד ו' שלא להידמות בהנהגותם בלבושן, וזה דבר שהוא אחד מהסיבות למשל שהרבה חרדים או כל מיני הולכים בבגדים מאוד מיוחדים, זה סיבה כדי לא להידמות בדרך בגדים לעובדי עבודה זרה. למד ו' שלא נחש, למד ח' שלא לקסום, זה כל מיני סוגי, כמו שאמרתי, כישוף, שלא לעונן עם עין, כן? כמו שדיברנו, לגבי הידוני יש עוד איזה סוג של מהם שלח בוא חבר, אנחנו נראה את כל זה, אנחנו ניכנס לזה, לא נלמד איך עושים את זה, אבל שלא לדרוש של המתים, מהם ב' שלא לשאול באוב, מהם ג' שלא לשאול בידעוני, מהם ד' שלא לחשף, מהם ה' שלא להקיף פעת הראש, זה בעצם חותכים פה כאילו את כל הפעמים מהקצה של האוזן, כן, למה? בגלל שככה עובדי עבודה זרה היו עושים. זה היה, אפשר לראות את זה גם עד היום בכל מיני מנזרים נוצרים שהם חותכים את כל השערות, משאירים פה רק את כאילו שיער פה למעלה. שלא להשחיס, וזה משהו מאוד מאוד חשוב, יש הרבה פעמים אנשים מתבגרים, אז יש להם את הם מאבדים שיער, אז הם עושים כאילו מגלחים את כל הראש, אסור, מותר לך לגלח את הראש, אבל פה צריך להשאיר. אני מה שהבנתי שאסור לגלח פחות מחצי סנטימטר פה, באזורים האלה, באזור הזה, פחות מחצי סנטימטר. אז אפשר לגלח את שער הראש ופה משאירים, כן, רסטבים עכשיו, עוד כמה שנים זה יהיה סטן. שלא להשחית פאת הזקן, פה זה הזקן, להשחית זה עם טער, לפי כל הדעות אסור עם טער. ממזיין, שלא יהיה איש עדי אישה, בנים ואסור להם ללכת עם בגדים של נשים והפוך. ממחת, שלא תעדי אישה איש, כן? ממתת, שלא יכתוב קעקוע, כל הדברים האלה, קעקוע גם אסור כמובן, שלא להתגודד, זה בעצם כי בן אדם כל כך עצוב איזשהו כאילו עושה לעצמו שריטות כשבן אדם נפטר, אסור לעשות את זה, כאילו לכבול בעצמך. שלא לעשות קרחה למת, זה גם אותו סגנון, אחד מהם זה שיער, שני זה על האור, כאילו אחד מהם זה להוציא את השערות, השני זה... למה, מגלחים את המת, לא? לא, הבן אדם שהוא האבל, האבל אסור לו, מתוך הכאב שלו והצער שלו, לעשות משהו למת, לעשות לעצמו, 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 שלא לעשות כוחה על המת, זה שתי הדברים, אני לא זוכר איזה מה, אבל אנחנו נראה את זה בפני. הלכות תשובה, מצוות עשה אחת, ושישוב החוטא, נחתו לפני השם ויתוודא, מאוד מגניב שאנחנו נגיע לזה, באמצע, מנסה באמצע תשרי, כבר נהיה שם. נמצאו כל המצוות הנכללות בספר זה, 5 ו-76 מצוות שהן מצוות עשה, ו-9 ו-50 מצוות לא תעשה. עכשיו קופצים בספר אהבה, אין כל כך הרבה מצוות. תראו, הלכות תפשש, וזהו סידורה, נלכות קריאת שמה, הלכות תפילה, הלכות כהנים, הלכות תפילין, מזוזה בספר תורה, הלכות ציצית, הלכות ברכות, הלכות מילה. אנחנו נראה גם את הסידור של הרמב״ם, פה יש לנו בפנים. הלכות קריאת שמה, מצוות עשה אחת, ולקרות קריאת שמה פעמיים ביום. הלכות תפילה וברכות כהנים, יש בכאן שתי מצוות, עשה אחת, לעבוד את השם התפילה בכל יום, שנייה, לברך כהנים את ישראל בכל יום, בגלל שבבית המקדש הם מברכים כל יום. יש גם מקומות מיוחדים שכן, אני רואה לי, לא, היום לא. אז מה זה לעבוד את השם בתפילה כל יום? אם זה לא הברכה שהם מברכים בדוכן? לא, זה תפילה, זה כל אחד. זה כל אחד, אז לא נאחד את זה לכהנים? בגלל שזה ביחד. כאילו זאת אומרת, בתוך העבודה, אחרי התפילה, יש את הברכת כהנים. הברכת כהנים זה באותו זמן. קריאת שמע פעמיים זה בשחרית ובערבית. שחרית וערבית. זה לא שחרית וערבית. לא, לא, שחרית וערבית.
אוקיי. הלכות, תפילין, מזוזה וספר תורה. יש בכללן חמש מצוות עשה, וזהו פרטן. להיות תפילין על הראש, ב' קשרן על יד. ג' לקבוע מזוזה בפתחי השערים. לכתוב, ד' לכתוב כל איש ספר תורה לעצמו. אוקיי? עכשיו, הרבה פעמים שאתם רואים שיש ספרי תורה על בית הכנסת, זה לא ספר תורה של בית הכנסת. זה ספר של איש פרטי, שהוא משאיל את זה, לא תורם, הוא משאיל את זה לבית הכנסת. בגלל שיש מצווה שבן אדם בעצם יהיה לו ספר תורה לעצמו. לעצמו? לעצמו, כן. ואנחנו נראה שיש דרכים לעשות את זה בלי שיהיה מיליונר. שהרמב"ם מספר את זה, זה מעניין. לכתוב המלך ספר, אבל אני מברך את כולכם שבעזרת השם יום אחד יהיה לכם. לכתוב המלך ספר שני לעצמו כדי שיהיה לו שני ספרי תורה. אז המלך יש לו שתיים. הלכות ציצית, מצוות עשה אחת, והיא לעשות ציצית על כנפי הכסות. הלכות ברכות, מצוות עשה אחת, והיא לברך את שמו אחרי אכילה. הלכות מילה, מצוות עשה אחת, והיא למול את הזכרים ביום השמיני. מצאו כל המצוות הנכללות, ספר זה, 11 מצוות עשה. טוב, מצוות ספר שלישי, ספר זמנים. הלכות עד עשר, וזהו סידורן. הלכות שבת, הלכות עירובים, הלכות שביתת עשור. איזה שביתת עשור? זה יום כיפור, עשור. שביתת שבת, עשור. עשרה בתשרי. אוקיי. הלכות שביתת יום טוב, הלכות חמץ ומצה, הלכות שופר וסוכה ולולב, הלכות שקלים, הלכות קידוש החודש, הלכות תעניות, הלכות מגילה וחנוכה. בוא בטח יהיה לנו הלכה הרבה לשתף. כל אחד מהידע שלו, בעזרת השם יהיה לנו לעשות. אז בהתחלה הלכות שבת יש לכלן חמש מצוות, רק חמש מצוות על כל שבת. שתי מצוות תעשה ושלוש מצוות לא תעשה, וזהו פרטן. לשבות בשביעי, ב' שלא לעשות בו מלאכה, ג' שלא לאנוש בשבת. לא נותנים עונשים, הבית דין לא נותנים עונשים בשבת. ד' שלא לצאת חוץ לגבול בשבת. מה? תחום, כן. ה' לקדש היום בזכירה, זוכרת. נכון, נכון. הלכות עירובין, מצוות עשה אחת, והיא מדברי סופרים, והיא אינה מן המניין. אוקיי, עירוב זה מדברי סופרים, זה מדרבנן. אז זה לא מספירה של המצוות. הלכות שביתת עשור, יש בכללן ארבע מצוות, שתי מצוות עשה ושתי מצוות לא תעשה. וזהו פרטן, לשפוט במלאכה, כן? ושלא לעשות במלאכה, לטענות בו, כן? ושלא לאכול ולשתות בו. הלכות שביתת יום טוב, יש בכלל 12 מצוות, 6 מצוות תעשה ו6 מצוות לא תעשה, וזהו פרטן. א', לשבות בראשון של הפסח, שופטים במלאכה, ב', שלא לעשות בו מלאכה, ג', לשבות בשביעי של פסח, ד', שלא לעשות מלאכה, ה', לשבות ביום חג השבועות, ו', שלא לעשות מלאכה, יש לשבות בראש השנה, שלא לעשות מלאכה, שבת ראשון של חג הסוגות, שלא לעשות מלאכה, לשבות בשביעי של החג, שלא לעשות מלאכה. זה דבר, זה המצוות, מן הטוב. אנחנו לא מחלק דורייתא רבנן. לא, הכל זה בפנים, וגם כל הדברים שאנחנו עושים בכל חג, העיקר הרי זה מה? שביתה ולא לעשות מלאכה. נכון? מה? זהו. הלכות חמץ זלם קוראים לזה שביתת יום טוב. זה שביתה, שופטים. אוקיי? הדברים האחרים זה הוסיפו, תפוח ודבש, זה לא מצווה, זה מנהג. אנחנו נראה. סימן טוב. זה סימן טוב. עכשיו, הלכות חמץ ומצה, אוקיי? עכשיו, זה עכשיו מפרידים מכל היום טוב, וכל יום טוב לעצמו. אוקיי? חמץ ומצה יש בכלל לנו 8 מצוות, 3 מצוות עשה ו5 מצוות לא תעשה, וזה הפרטן. א', שלא לאכול חמץ ביום הבא עשר מחצות היום ולמעלה. זה מה שאנחנו מכירים, כן? ב', להשבית שעור ב-14. ג', שלא לאכול חמץ כל שבעה. ד', שלא לאכול תערובת חמץ כל שבעה. ה', שלא יהיה חמץ כל שבעה. ו' שלא יימצא חמץ כל שבעה, שלא יהיה להצלחה חמץ, וגם שלא בשום מקום שלא יהיה לך חמץ. בל ירע, בל יימצא. דיין, שלא לאכול מצה, שלא לאכול מצה, סליחה, לאכול מצווה, לאכול מצה ליל הפסח, אוקיי? ח' לספר ביציאת מצרים באותו הלילה, אוקיי? עכשיו, הלכות שופר וסוכה לולב, זה מה שממש מתאים לנו, עוד מה? יש בכלל שלוש מצוות עשה, וזהו פרטן, לשמוע כל שופר ואחד בתשרי. ב' לשבע סוכה שבעת ימי החג. ג' ליטול לולב מקדש כל שבעת ימי אחד. במקדש. זה סוכה, זה נקרא מקדש. רגע, אוקיי, אנחנו נמשיך. אתה תראה, אנחנו, יהיה פה הרבה חידושים. תמיד לי, יהיה פה הרבה חידושים. יאללה, ממשיכים. הלכות שקלים, מצוות עשה אחת, וליתן כל איש מחצית השקל בכל שנה.
הלכות קידוש החודש, מצוות עשה אחת, ולחשוב לידיו, לקבוע באיזה יום, ותחיל את כל חודש וחודש מחודשי השנה. אז פה אני מקווה, נמצא איזשהו מישהו שיכול להסביר, הלכות קידוש החודש על הרמב״ם, זה מאוד מסובך, בגלל שצריך בעצם מישהו שמכיר באסטרונומיה, שיכול להסביר לך אם, זאת אומרת, כדי לקדש את החודש, צריך לדעת אם החודש, אם בעצם הירח ייראה, ואיפה הוא בעצם היה צריך לראות בשמיים. סיפור לי, זה סיפור מרבי על זה. כן. שהוא הצליח. הוא הצליח. אז צריך מישהו שיהיה פה, שיבוא, שילמד אותנו. חשמל, חשמל. כן, לא, זה אסטרונומיה, אחי, זה לא פשוט. קיצר, אני אנסה מאוד למצוא מישהו שיכול לעשות לנו את זה. הלכות תענית, זאת עשה אחת, והיא להתענות ולזעוק לפני השם בכל עס צרה. גדולה שתבוא לציבור. הלכות מגילה וחנוכה, יש בכללן שתי מצוות עשה מדברי סופרה, סופרים ואינן מן המניין. אוקיי, מדרבנן. נמצאו כל המצוות של התורה נכללות בספר זה, 5 ו-30, 9 ו-10 מהן מצוות עשה, ו-16 מצוות לא תעשה, ויש פה 3 מצוות מדברי סופרים. ספר נשים. אוקיי, עכשיו נכנס לספר נשים. הלכות אב חמש וזהו סידורה, הלכות אישות, הלכות גירושין, הלכות ייבום חליצה, הלכות נערה בתולה, הלכות סוטה. אני איך שכותב את זה, סוטה עם סמך, כן, לא עם סמך, עם שין, דרך כלל זה עם סמך. זה עם סמך פה. אבל פה זה עם שין. וזה, זה הספר הזה, זה... כתב של הרמב"ם כאילו פה שם? כן, לא, זה של הרמב"ם בעצמו. כן, זה עשו, כאילו, ממש חקרו וזה. הלכות אישות, יש בכלל 4 מצוות, 2 מצוות עשה ו-2 מצוות לא תעשה, וזהו פרטן. דבר ראשון, יש מצווה לישא אישה וכתובה וקידושין. זה מצווה, אוקיי? ב', שלא תיבהל אישה ולא כתובה וקידושין. אוקיי? לא... זה זנות. ג', שלא ימנע שער, כסות ועונה. אוקיי? צריך לתת בגדים, צריך לתת אוכל, מה שצריך, וצריך את החיי אישות. ד', לפרוט לרבות ממנה, שיהיה ילדים. הלכות גירושין קופצים מנישואין לגירושין, כן? חס ושלום. חכה, יש בכללן 2 מצוות, 1 מצוות עשה, והיא שיגרש המגרש בספר, זה הספר גירושין, זה הגט. שנייה שלא יחזיר גרושתו משנישאת. אחרי שמתחתנת, אסור להחזיר אותו. זה היה מזמן, באחד הפרשות. כן. הלכות ייבום וחליצה, יש בכללן 3 מצוות, 2 מצוות עשה, ואחת מצוות לא תעשה, וזהו פרטן. לייבם, זאת אומרת, האח הגדול, בעצם האח מתחתן, עם אשתו של אח שלו אחרי שהוא נפטר. לחלוץ אם היא לא רוצה, או היום נוהגים לחלוץ, זה בעצם סוג של גירושין כזה. שמורידים את הנעל, חולצים את הנעל, יורקת. זה היה אבל בפני זקני משהו... כן, זקני שרירו, אבל זה בבית דין. זקני שרירו זה בבית דין. זקן, זקן, סליחה, זה בבית דין. ג' שלא תנסה יבמה לאיש לזר, עד שתסור רשות היבה מעליה, היא אסור לה ללכת סתם להתחתן, צריכים... דבר ראשון נקיים את הטקס הזה ואחר. הלכות נערה בסולה, יש בכלל 5 מצוות עשה, 3 מצוות עשה ו-2 מצוות לא תעשה וזהו פרטן. לקנוס המפתה, בנאדם שמפתה, אתה צריך לקבל קנס. ב' שיישא אונס אנוסתו, פה זה לא מחייב, אבל אם האנוסה מפוחדת ולא יודע מה, אם היא רוצה, אז חייב להתחתן. ג' שלא יגרש אונס. הוא עשה את המעשה, אין, אתה לא, אין לך פריבילגיה עכשיו לגרש. חוץ עם מי רוצה. שתשב אשת מוציא שם רע תחת בעלה לעולם. אותו דבר אם איזה מישהו מוציא שם רע על אשתו כדי להרוג אותה. גם, זהו. שלא יגרש מוציא שם רע את אשתו. מה? להגיד שהיא לא הייתה בתולה. כן, כן. אז הוא צריך, זהו. אתה עשית את זה? הלכות סוטה כמו שאמרנו, דיברנו יש מכללן 3 מצוות, אחת מצוות עשה ושנייה מצוות לא תעשה וזהו פרטן. א', לעשות סוטה כתורה תקנאות הסדורה בתורה, יש סדר. את שם השם, לא אומר, נכון, בדיוק. שלא ייתן שמן לקורבנה, שלא ייתן עליו לבונה. דרך כלל שמים לבונה, ריח טוב, קורבן, פה לא. קורבן, אם היא נקרא מצו שהיא באמת סטטה, היא מביאה מנחת קנאות, מנחה כאילו שהיא מאוד... לא, היא חייבת להביא את המנחת קנאות בין כך ובין כך. בגלל שאנחנו עדיין לא יודעים. לא יודעים אם יצא. ככה, בדיוק. עכשיו, רק אני אומר, השיעור הזה הולך להיות קצת יותר ארוך מאשר בדרך כלל, בגלל שזה הרבה. עכשיו, נמצאו כל המצוות הנכללות בספר הזה 17, מהן 9 מצוות תעשה, 8 מצוות לא תעשה. עכשיו, אפשר להתקדם? התקדם, יאללה. זוג נעימנו אל פועל. מה? יאללה, אנחנו ממשיכים. ספר קדושה, הלכות שחותיו 3 וזהו סידורן, הלכות איסורי ביה, הלכות מסורות, הלכות שחיטה. כשהוא רוצה להיות שוחט,
שידע שפה הלך אותי. התחלות איסורי ביאה, יש בלכון 7 ו-30 מצוות, אחת מצוות עשה ו6 ו-30 מצוות לא תעשה, מי שיודע, הרבה מהם אנחנו קוראים אותם, מתי? ביום כיפור, במנחה. אדם שכל יום. אמן. ככה נשמע. לא קוראים את ההפטרה של יונה? אוקיי, ממשיכים. א', שלא לעבור על האם. ב', שלא לעבור על אשת אב. ג', שלא לעבור על אחות. אוקיי, כל מיני אנשים שאסור לנו להתחתן או כן, חסים איתם. שלא לבעול בת אשת אב. הבת אשתו של האבא. עכשיו, נמשיך. שלא לבעול בת הבן. שלא לבעול בת. שלא לבעול בת הבת. שלא יישא אישה וביתה. שלא יישא אישה ובן בנה. שלא יישא אישה וביתה. שלא לבעול אחות אב. שלא לבעול אחות אם. כן, דודות וכל מיני, כן? שלא יישא אישה וביתה. שלא לבעול אחות אב. שלא לבעול, סליחה. שלא לבעול אשת אחי אב, שלא לבעול אשת הבן, אוקיי? הקלה אסור, שלא לבעול אשת אח, שלא לבעול אחות אשתו, שלא לשכב עם בהמה, אפילו שהיום כבר מתחיל להיות מקובל, חס ושלום, כל מיני דברים מוזרים, שלא תביא אישה בהמה עליה, יתת שלא לשכב עם זכר, אין מה לעשות, התורה לא מרשה, אוקיי? שלא לגלות ערוות האב, שלא לגלות ערוות אחי אב, שלא לבעול אשת איש, שלא לבעול נידה, שלא יתחתן בגויים, כן? אסור להתחתן עם גוי, חפה שלא יבוא עמוני או מואבי בקהל, שלא להרחיק תור שלישי מצרים לבוא בקהל. היום כבר אין לנו את הדברים האלו, אבל בגלל שכבר הכל מורבר. אבל יש עדיין המצווה עדיין קיימת, שלא להרחיק דור שלישי אדומי מלבוא בקהל, שלא יבוא ממזר בקהל, שלא יבוא סריס בקהל, שלא לסרס זכר. אפילו בהמה וחיה ועוף, יש לך חיות, כאילו לפעמים סרסים אותם, אנחנו אסור, חתול וכלב אסור לנו לעשות את זה. שלא יישא כהן גדול על מנה, שלא יבעול כהן גדול על מנה אפילו בלא נישואים, שישא כהן גדול בתולה ונערותה, והמדל שלא יישא כהן גרושה, שלא יישא זונה, שלא יישא חללה, שלא יקרב אדם לאחת מכל הראיות, אף על פי שלא בעל. פה זה אחד מהדברים, מכל הדברים האלו, ההלכה הזאת היא ההלכה הכי הכי חשובה והכי גם קשה בדור שלנו, זה להתקרב לעריות, איסור של קירוב לעריות. כל הדברים שאנחנו, צניעות, שומר נגיעה, כל הדברים האלו זה מרווח מההלכה הזאת. הלכות מחלות אסורות, מי שרוצה להיות רב, פה, זה המחלות אסורות, זה מה שלומדים כדי להיות משגיח כשרות. משגיח כשרות זה בעצם פעם זה היה רב. כל העניין הזה בגלל שבעצם הלכות עד לפני זה כולם היו צריכים לדעת אותם. כעיקרון לא הכל, אבל לפחות את הזמנים ואת האורח חיים, כולם. אבל לדעת כשרות, אז לא כל אחד צריך לדעת, זה הרב צריך לדעת. אז יש בכלל 8 ו-20 מצוות, 4 מצוות עשה ו-4 ו-20 מצוות לא עשה, וזהו פרטה. א', לבדוק בסימני בהמה וחיה, להבדיל בין תמיה לתורה. לדעת איזה בהמה תמיה ואיזה בהמה תורה. ב' לבדוק בסימני העוף, להבדיל בין תמיד את האור. ג' לבדוק בסימני החגבים, להבדיל בין תמיד את האור. תימני. ד' לבדוק בסימני דגים, להבדיל בין תמיד את האור. ה' שלא לאכול בהמה וחיה תמיה. ו' שלא לאכול עוף תמי. ז' שלא לאכול דגים תמיים. ח' שלא לאכול שרץ האור. ט' שלא לאכול שרץ הארץ. י' שלא לאכול רמס הארץ. י' א' שלא לאכול תולעת. הפירות שתצא לארץ. י' ב' שלא לאכול שרץ המים. י' ג' שלא לאכול נבלה. י"א שלא ליהנות משור הנשכל, זה שור שהרגו אותו בגלל שהוא הרג מישהו אחר, אז אסור ליהנות מהאור שלו או מכל הבשר שלו. ט"ו שלא לאכול טרפה, י"ו שלא לאכול עבר מן החי, י"ז שלא לאכול דם, י"ח שלא לאכול חלב בהמה טהורה, כל חלב להשם. זה שומן מאוד מיוחדת, יותר קשה כזה. אומרים שיש את זה באנטריקוט, אבל זה בטל ב-60. יכול להיות, אני לא יודע, אני יכול להיות. אנחנו לא אוכלים את האשכנזים, לא אוכלים את הצד האחורי של הבהמה. באחד מהסיבות. יוטט שלא לאכול גיד הנשה. אוקיי? אז אני אולי נביא איזה מישהו, אני מכיר מישהו שעושה את הבדיקות, אז אולי אנחנו יכולים להביא אותו ויסביר וככה. חף, שלא לאכול בשר וחלב. חף א', שלא לבשר. חף ב', שלא לאכול לחם, תבואה חדשה. חף ג', שלא לאכול קלי מן החדש. חף ד' שלא לאכול קרמל מן החדש, כל מיני דברים של חדש, כאילו לפני, זה כאילו כל מיני קמחים, לפני שבועות אסור לאכול מהם, ולא משנה אם אפילו מכינים אותם, תרגינים אותם, דגנים אותם, משהו כזה, שזה אפשרי לאכול אותו, אסור, צריך לחכות עד שבוע. חף ה' שלא לאכול אורלה,
חבדיו שלא לאכול כלי הכרם, כלאיים, שחבזיים שלא לאכול טבל לפני שלקחו את המסורת, וחבחת שלא לשתות יין נסך. לאכול שחיטה, יש בכלל חמש מצוות, שלוש מצוות עשה ושתיים מצוות לא תעשה, וזהו פרטן, לשחוט אחר כך יאכל. כן, דבר ראשון לשחוט, אחר כך יאכל. ב' שלא לשחוט אותו ואת בנו ביום אחד. ג' לכסות דם, חיה ועוף. ד' שלא לקח האם על הבנים. ח' לשלוח האם אם לקחה על הבנים. אם צריך המצוות נכלול את ספר הזה 70, מהן 8 מצוות עשה, 2 ו-60 מצוות לא תעשה. יש עוד לשנה הצעת. יאללה. ספר הפלאה. הלכותיו, 4 וזהו סידורן, הלכות שבועות, הלכות נדרים, הלכות נזירות, הלכות ערכין וחרמים. ערכים זה כבן אדם שהוא, איך אנחנו מערכים משהו, תרומה, נגיד אנחנו רוצים לתת את השולחן הזה, השם. אנחנו רוצים ערך בן אדם, לתת אותו לבית המקדש. אז יש הלכות שמסבירים את כל הנקודות. בסדר? הלכות שבועות, יש בכללן 5 מצוות, 1 מצוות עשה ו-4 מצוות לא תעשה. זהו פרטן, שלא להישבע בשמו לשקר, אסור לשמוע לשקר. ב' שלא להישא שמו לשווא. ג' שלא לכפור בפיקדון. כופר ופיקדון, בן אדם נותן לך פיקדון, ואתה אומר, מבקש את זה חזרה, אני אומר, לא, לא, אין, אין לי את זה. ד' שלא להישבע על כפירת ממון. ה' לשבוע, להישבע בשבוע באמת. לעשות שבועה אמיתית כמו שצריך, יש מקום לזה וזה אפילו מצווה. הלכות נדרים, יש בכללן 3 מצוות, 2 מצוות תעשה ו-1 מצוות לא תעשה, וזהו פרטן, שישמור מצא שפתה ויעשה כמו שנדר. כל שזה בן אדם שעושה איזשהו נדר לעשות משהו אקסטרה, אוקיי? שלא יאכל דברו, שלא יחולין, כשאני אומר משהו ומקח את משהו על עצמי, אני לא עושה את זה חולין. ג' שיופר הנדר או השבועה, וזהו דין אפר נדרי מפורש בתורה שבכתב. בן אדם, נגיד, אני עשיתי נדר או שבועה שמדי קשה לי, אז מגיע לרב, ואני, יש דרך שאני יכול להפר את זה. זאת אומרת, אם זה היה ככה, אז אולי לא... כן. בוא נגיד בראש שנה ביום כיפור, מה שאנחנו בעצם עושים את ההתרה, זה הדברים שאנחנו לא זוכרים. מה שאנחנו זוכרים, אנחנו צריכים לסדר את זה אנחנו. נכון, נכון, נכון. או שאפילו דברים שאנחנו... מנהגים, שנהגנו. כל מיני דברים. ולא אמרנו בלי נדר. נכון. זה מעניין שהדברים האלו הם כל כך מיוחדים, ותראו גם לפי ה... זה הפלאה, זה מופלא. כשבן אדם לוקח על עצמו משהו, הוא לוקח איזה שבוע, נדר, אסור לו סתם לבזות בזה, חס ושלום. לפני ראש שנה ביום כיפור, זה מה שאנחנו מטפלים בהם. טוב, ממשיכים, יש לי רק עוד איזה 19, אני מקווה שזה יחזיק לי ג'וס, יחזיק לי בסוף השיעור. יכולת נזירות, יש בכלל 10 מצוות, 2 מצוות תעשה ו-8 מצוות לא תעשה, וזהו פרטן, שיגדל לנזיר פרה. יש אפילו עד היום, יש אנשים שהם נזירים. מה, נזירים שהם... שהם נזירים, הבעיה הוא שאסור להם אף פעם להפסיק את זה, בגלל שמפסיקים מביאים קורבן. היום אין לנו קורבנות, אז מישהו נזיר היום זה נזיר לכל החיים. מה, נזיר ומותר בתורה? אסור לך להתקרב למתים, אסור לשתות יין, זה לא פשוט. אנחנו נראה, שלא יגלח שערו כל ימי נזרו, כשהייתי ילד, ממש רציתי לקבל לעצמי להיות נזיר. לא יודע למה, היה לי איזושהי תאווה, רצון. אתה יודע, ילדים לפעמים רוצים, אבל לבוא ראשון. חשבתי זה עבודה זרה? לא, פתאום. כל האלה בעוד? לא, לא. אנחנו נראה אחר כך, שימשון הגיבור, אנחנו נראה אחר כך שזה לא דבר כל כך פשוט להיות נזיר. אפילו זה סוג של חטא. בגלל שאלוקים יתיר לך דברים מסוימים. מי אומר לך שאתה יכול לעשור את זה? אבל יש אנשים מיוחדים שהיו נזירים. שלא לגלח שערו כל ימי נזרו, ג' שלא ישתה נזיר יין ולא תערובת יין, אפילו חומץ שלהם, ד' שלא יאכל ענבים לחים, ח' שלא יאכל צימוקים, ו' שלא יאכל חרצנים, ז' שלא יאכל זוגין, זה כל מיני חלקים, קליפה של העץ של הענבים, או העץ שזה, כאילו העץ של הענבים. אז וודקה שמיוצר מזה? וגם לא, ודאי לא. שלא ייכנס לאוהל המת, ח' שלא ייכנס אל המתים, י' שיגלח על הקורבנות שכשישים מזרוע כשיתו. אף אחד לא יכול להיות נזיר עכשיו, כולנו תמימים. נכון. בסדר, אבל יש אפשרות ברעיון בן אדם לקבל על עצמו. אנחנו נראה אחר כך. אם אתה תרצה אז... והוא נושא אישה? הוא נושא אישה, כן. נושא אישה. כן. זה רק תומה, ותומה, יין ו... שר. הלכות ערכין וחרמין, יש בכלל 7 מצוות, 5 מצוות תעשה ו-2 מצוות לא תעשה, וזהו פרטן. כי כעיקרון זה בן אדם שמרגיש כל כך רצון לעשות משהו טוב לאלוקים, אז הוא עושה, מקדיש משהו, או ערך של משהו. לדון בערכי האדם כאשר מפורש בתורה, וזהו דין ערכי האדם.
אני יש לי ילד, אלוקים נתן לי ברכה, אני רוצה לתת את הערך שלו לבית המקדש. כן? אז יש ערך שהתורה נתן לבן אדם בגילים מסוימים, אנחנו נראה את זה אחר כך. ב' דיני ערכי בהמה, ג' דיני ערכי בתים, ד' דיני ערכי שדות, ה' דין מחרים נכסיו, האדם שאומר, אני רוצה את כל נכסיי להשם. כן? ו' שלא יהיה חרם, ז' שלא יגאל חרם. אם יש משהו שהוא בעצם מוחרם להשם, אז אסור לי סתם למכור אותו, או להחליף אותו, או משהו כזה. ליצור כל המצוות נכללות בספר זה 5 ו-20, 10 מהן מצוות עשה, 5, 10 מצוות לא תעשה. כמו שאומרים, הזכר למחזית השקל, ברגע שאמרת, זה אתה לא יכול לדבר. כן, נכון, אמרת, זהו, הלך. האמת שעכשיו זה מסביר לי, אני נזכר בסיפור של, לא זוכר מי איזה בגמרא, שמלמד על כף זכות. כן. אז שהוא אמר שהוא היה עשיר גדול, ואז הוא אמר, טוב, אז תן לי משהו מהנכסים שלך. הוא אמר, אין לי נכסים. נכון. והוא מסתכל, הוא אמר, בסדר, כנראה, ואז הוא חזר, ואז כנראה הוא אמר. נכון, הוא הרחים את הכל. כן. אוקיי, ספר זרעים, אנחנו מגיעים למחצה. הלכות תו שבע, וזהו סידור הלכות כלאיים, הלכות מתנות עניים, הלכות תרומות, הלכות מסרות, הלכות מסר השני, ויותר רבעי, הלכות ביקורים, ושאר מתנות כהונה שבגבולין, הלכות שמונה טוב ויובל. אנחנו ניכנס קצת יותר בעומק. עכשיו, הלכות כלאיים, יש בכלל 5 מצוות לא תעשה, וזהו פרטן, שלא לזרע זרעים כלאיים, אסור לערבב כל מיני זרעים. אוקיי? ב', שלא לזרע תבואה ירק בקרן, כן? ג' שלא להרביע בהמה כלאיים, כן? כאילו שור וחמור ביחד, כן? שלא לעשות מלאכה בהמה כאחד. שלא ללבוש כלאיים שזה שתנז. הלכות צמר ופשתים יחד. הלכות מתנות עניים, איזה מתנות עניים? זה של השדות. יש בכלל 13 מצוות, 7 מצוות תעשה ו-6 מצוות לא תעשה וזהו פרטן. להניח פאה בפינת השדה, להשאיר קצת בשביל הזכר. שלא יחלל, לא, לעניים, שלא יחלל הפאה, שלא להניח לקט, אם משהו נפל לך, כשאתה מלקט את כל הזה, נפל לך, תשאיר, שלא ילקט עליך. היי, לעזוב עוללות בכרם, נשאר קצת ענבים טיפה בכרם. אחרי שחבטת. כן, אז תשאר קצת, שלא יעולה לכרם. לעזוב פרט הכרם, יש כל מיני, אם יש לך 2 שנשארו, נגיד שיש לך את הכרם, יש לך את האשכול, אז יש כל מיני חלכות, איזה, נגיד, אשכול שלמת מותר לך, אבל אם נשאר לך כמה, אז יש כל מיני הלכות, נראה מה זה כל אחד. שלא יקלקט פרט הכרם, לצאת זה נניח שכחה, אם שכחת משהו. נכון, כל זה פה. שכחה זה אחד מהסיפור מאוד מיוחד לזה, שבן אדם שעשה איזשהו שמחה, הוא היה איזשהו עיקר, עושה פתאום שמחה, אבל מה השמחה? שכחתי משהו בשדה. למה אתה עושה סעודה על זה? הוא אומר, תראה, שכחה קורה לך רק מאתה שוכח. וזה אלוקים נתן לי זכות שאני שכחתי משהו לשדה, אז עכשיו אלוקים רוצה לתת לי מצווה. אז זהו. שלא ישוב לקחת השכחה, שהיא עולה להפריש מסר לעניים, מסר ניתן צדקה, ואחר כך, י' ב' שלא ניתן מצדקה כמסת יד, כל אחד כמה שהוא יכול, וג' שלא יאמץ לעברו על העניים. הלכות תרומות, יש בכלל על 8 מצוות, 2 מצוות תעשה ו-6 מצוות לא תעשה, וזהו פרטן. עכשיו מתחילים כל התרומות והמסרות. דבר ראשון, זה תרומה גדולה. ב' להפריש תרומת מעשר, אוקיי? זאת אומרת, מן המעשר צריך, גם הלוי צריך לתת תרומה. ג' שלא להקדים תרומות ומעשרות זה לזה, אלא יפריש על הסדר. הכל צריך להיות על הסדר. ד' שלא יאכל זר תרומה. תרומה אוכל אותו הכהן. ה' שלא יאכל אפילו תושב כהן או שכירו תרומה. ו' שלא יאכל אורל תרומה. צריך ברית מילה כדי לאכול תרומה. ז' שלא יאכל כהן תמה תרומה. חטא שלא תאכל חללה תרומה ולא מורם מן הקדשים, גם חללה, כאילו שבעצם לא, איך קוראים את זה? זה כהן שבעצם אחד מההורים שלו, כאילו הכהן בעצם התחתן עם מישהי שהוא לא יכול להתחתן איתה, גרושה או משהו כזה, אז הבת הוא חללה, היא חללה, אז היא לא יכולה לתאכל תרומה. עכשיו הלכות מעשר. מצוות עשה אחת, יפריש מעשר ראשון בכל שנה ושנה פני משני הזריעה לתנו ללווים. אז מעשר הולך ללווים. הלכות מעשר שני, מנת הרבעי, יש בלכן 9 מצוות, 3 מצוות עשה ו-6 מצוות עשה, וזה הפרטן. להפריש מעשר שני, זה מגיע לירושלים, אוכלים אותו בירושלים. שלא להוציא דמה ושאר צרכי האדם חוץ מאכילה ושתייה ושיחה. יש לך הרבה מעשר שני, רק אוכילה, שתייה ושיחה, זהו. ג' שלא לאכלו בתומה. ד' דלת, שלא לאכלו בענינות, עונן, בן אדם שביום שנפטר המת,
כאילו, על בן אדם, אסור לו לאכול מסר. שלא לאכול מסר שני כשלדגן חוץ לירושלים. ואף שלא לאכול מסר תירוש חוץ לירושלים. שלא לאכול מסר יצהר, כן, שמן, חוץ לירושלים, שיהיות נטר רבי כול הקדוש, תן לאכל בירושלים, לבעליו מסר שני לכל דבר, התוודות, וידוי מסר. כן, עשיתי את מה שצריך לעשות, אחרי כל המסרות, השקיפה ממעון קדשך מן השמיים, וברך את המחלת ישראל. אוקיי, יאללה. ממש סוג של מראטונה, כן? אבל תאמינו לי שזה רק עכשיו, אחר כך זה יהיה קצת יותר חומר יוצר, מוגבל. זה פשוט אין מה לעשות. לא הגענו להלכות עצמן. לא, אני מחר נביא. הלכות ביקורים משאר מתנות כהן שבגלולים. יש, בכללן תשע מצוות עשה. שמונה מצוות עשה ואחת מצוות לא עשה וזהו פרטן. א', להפריש ביקורים, לעלות למקדש, הביקורים, הפירות הראשונים, מביאים אותם למקדש. שלא יאכל הכהן ביקורים חוץ לירושלים. כן? לקרות עליהם. צריך להגיד את הפסוק שם. להפריש חלה לכהן. לתת זרוע לחיים וקיבה לכהן. זה חלקים של, באמת שמחייבים לתת אותם לכהן. ו', ליתן לו ראשית הגז. קורבן, סליחה. זה בקורבן. ליתן לו ראשית הגז. זה צמר. צמר. לפתות בכור הבן ותיתן פדיון, זה פדיון הבן, פדיונו לכהן. ח', לפתות פטר חמור ולתן פדיונו לכהן. פטר חמור ראשון גם צריך לעשות את זה. תת, לערוף פטר חמור, אם לא רצה לפתותו, צריך לערוף אותו, את הראש. הלכות שמיטה ויובל, יש בכל 12 מצוות, 9 מצוות עשה ושתי מצוות לא תעשה, זהו פרטן. שמיטה, שתשבות הארץ מלכת בשבית. זה שמיטה. שלא יעבוד עבודת הארץ בשנה זו, ג' שלא יעבוד עבודת עלילן בשנה זו, ד' שלא יקצור הספיח כנגד הקוצרים, כן, שלא תקציב את הספיח, מה שספיחים, מה שגודל מעצמו, אסור לקצור אותו בצורה כשקוצרים דברים, זה קצת לאסוף אותו זה בסדר. שלא יבצור הנזירים כנגד הבוזרים, רוצרים, שישמיט גם בצירה, אותו דבר, שישמיט מה שתוציא הארץ, שישמיט כל הלוותו, בעצם כל מה שמוציא הארץ זה שייך לכולם, כן? צריך להשמיט את זה, ישמיט גם כל ההלוואות שלו משמיט. חטא שלא יגוש ולא יתבע על הלווה, אסור לתבוע, כאילו לתבוע, מגיע לי את הכסף חזרה. לדרוש. שלא יימנע מלהלוות קודם השמיטה כדי שהוא יעבוד מנוע, שנה לפני השמיטה, תעביר לי מיליון שקל, אז אני לא יודע מה מתאים לי שלא. לא, חייבים לתת. חטא שלא יגוש, סליחה, לספור שנים שבע שבע, יש מצווה גם לספור את השנים. יולד לקדש שנת החמישים, שזה היובל. יולבט לתקוע בשופר בסירי לתשרי כדי לצאת עבדים חופשי. יובל כולם יצאו בחופש. גלגים שלא תיעבד האדמה בשנה זו, יולד שלא יקצור ספיחי כנגד הקוצרים, שוב פעם, ביובל, אותו דבר. שלא יבצור נזירי כנגד הבוצרים, יולד זין שלא ליתן גאולת הארץ בשנה זו. ביובל פתאום כל האדמות חוזרים לבעליהם. ראשונים, בודין שדה אחוזה או שדה מקנה, יוצאים שלא יתמחר הארץ לצמיתות, צמיתות, לא מוכרים את הארץ לצמיתות. זה רק תמיד חוזר מתישהו לבעלים הראשונים או לילדים שלהם. י"ח דין בתי ערי חומה, בעיר חומה יש אפשרות למכור שיהיה תמיד, כאילו מוכרים את זה. גם לא ביובל זה חוזר? לא. וואו. יוטט, יש איזה עיר, יוטט, שלא ינחיל כל שבט לוי בארץ ישראל, אלא נותנים להם ערים מתנה לשבט בהם, חף, שלא ייקח שבט לוי חלק בביזה, חף א' לתן לוויים ערים לשבט מגרשיהם, חף ב' שלא ימחר מגרש עריהם, אלא גואלים לעולם, בין לפני היובל ובין אחרי היובל, נמצאו כל מצוות מלכות בספר זה, שבע ושישים, מהן 30 מצוות תעשה ושבע מצוות לא תעשה. אז באמת, זה קשה, זה הרבה. טוב, אנחנו אבל נגיד לקראת הסוף. ספר העבודה זה הקורבנות. הלכות עכשיו תשע, וזהו סידורן, הלכות בית הבחירה, זה בית המקדש. הלכות כלי בית המקדש שעובדים בו, הלכות ביאת המקדש, הלכות איסורי מזבח, הלכות מעשה הקורבנות, הלכות מילים מוספים, הלכות פסובי המקדשים, הלכות עבודת יום הכיפורים, הלכות מעילה. הלכות בית הבחירה יש לכאן שבע מצוות ושלוש מצוות עשה ושלוש מצוות לא תעשה, וזהו פרטן. דבר ראשון, לבנות בית המקדש. בית, שלא לבנות במזבח גזית. זאת אומרת, אסור להשתמש במתכת, לבנות את בית המקדש. שלא לעלות במעלות עליו. מדרגות, אסור. רק רמפה, בדיוק. למדנו את זה איתך. כן, בדיוק. לירה מן המקדש. כן? שזה אנחנו למדנו. לשמור את המקדש סביב, שלא להשבית משבירת המקדש.
עכשיו הלכות כלי המקדש ועובדים בו. כן? יש בכללת 14 מצוות, 6 מצוות עשה ו-8 מצוות פרט עשה, וזה הפרטן. א', לעשות שם על המשחה. אוקיי? ב', שלא לעשות כמור. ג', שלא לסוך ממנו. אסור להשתמש בו, כן? ד', שלא לעשות כמתקנתו הקטורת. ה', שלא להקדיר על המזבח הזהב חוץ מהקטורת. ו', לשאת ארון על הכתף. כשמרימים את הארון צריך להיות על הכתף, לא על איזה עגלה. זין, שלא יהיה סור עבדים ממנה, עבדים המקלות, מטות, נשארים שם. שיעבוד הלוי במקדש, תת שלא יעשה אחר אחד במלאכת חברו במקדש, אסור לכהן לעשות עבודה של הלוי, הלוי לעשות לעזור לכהן, אין. יוד, לקדש הכהן לעבודה, יוד א', שיהו כל המשמרות שוות ברגלים, ברגלים, ברגלים זה בחגים, יש משמרות של כהנים, אז ברגלים, בחגים, כל משמר, מי שניגע, נכנס, נכנס. ואם מישהו, זה לא שיש לי את הזמן, הכהן אומר, אני רוצה לעבור מתישהו ללכת לעשות קורבן. לא, לא, לא. כאילו להיות לעבוד בבית המקדש. לא, יש לך את השבועיים בשנה שזה הזמן שלך. אבל ביום טוב, כולם מגיעים, והחגים, כולם מגיעים, כל כהן רוצה, נכנס לבית המקדש, נהיה חלק מהצוות. ללבוש בגדי כהונה לעבודה. שלא יקרא נעיל, שלא יזח השמן מעל האפוד, חושן, סליחה, החושן תמיד צריך להיות על האפוד. הלכות ביאת המקדש, יש בכלל 15 מצוות, 2 מצוות עשה, 13 מצוות לא תעשה, וזהו פרטן. רואים שיש הרבה יותר מצוות לא תעשה ממצוות עשה, שמתם? כן, 365. נכון. א', שלא ייכנס כהן שיקור למקדש, אוקיי? נדב ואביהו. שלא ייכנס לו כהן פרוע ראש, ג', שלא ייכנס לו כהן קרוע בגדים. תלוי, לפי שכמה שיטות בסוד, היו עברים אפילו יותר ממשה רבון נכון, אבל יש גם שיקרות של קדושה, לא היית בהתבטאות חסידית שלא ייכנס כהן קרוע בגדים שלא ייכנס כהן בכל עת אל הכל היי, שלא יצא כהן מן המקדש בשעת העבודה וו, שלוח תמאים מן המקדש זין, שלא להיכנס תמי למקדש חת, שלא ייכנס תמי להר הבית אפילו דת, שלא ישמש תמי יוד שלא ישמש טבול יום, זה בן אדם שבעצם כבר טהור, אבל הוא עדיין צריך לחכות עד הערב. נכנס למקווה והכל, מחכים. יוד א', לקדש העובד ידיו ורגליו, יוד ב', שלא ייכנס בעל מום לאחד המזבח, אוקיי? יוד ג', שלא יעבוד בעל מום, יוד ד', שלא יעבוד בעל מום, עובר, אפילו אם יש איזה מום שעובר, זה דבר שלא יעבוד זר, על אף שבא לי לעבוד בית המקדש, אבל זה, לא, סוף. יש בכלל, אוקיי, נזורי המזבח, יש בכלל 14 מצוות, 4 מצוות עשה ו-10 מצוות לא תעשה וזהו פרטן. דבר ראשון, להקריב כל הקורבנות תמימים, כל אחד צריך להיות שלמים. שלמים. ב' שלא להקדיש בעל מום במזבח, ג' שלא ישחט, שלא יזרוק דמו, ה' שלא יקטר חדבו, שלא יקריב כל דבר שקשור, כן, קורבן לא עושים את זה עם בעל מום, כן, שלא יקריב בעל מום אפילו בקורבנות הגויים, זה הסיפור הידוע עם... אני זה הטיטוס, אני חושב, שרצה להביא קורבן לבית המקדש, הקיסר, וזה היה לא אימום, אסור. שלא יצא אימום מקודשים, תת לפדות פסולי המקודשים, מקדשים, להקריב מיום השביעי והלאה, כל הזמן זה הוא נקרא מחוסר זמן, והם מקריבים אותו, אסור לקחת איזה פרה ממש קטנה ולהקריב אותו, צריך לחכות 8 ימים. יהודה א' שלא להקריב אתנן ומחיר, יהוד ב' שלא אתנן ומחיר, אנחנו נראה את זה אחר כך בפנים, מה זה בדיוק. יוד ב' שלא להקטיר שעור ודבש. יוד ג' למלוח כל הקורבנות, יוד ד' שלא לשפיט המלך מעל הקורבנות. אוקיי, עכשיו מעשה הקורבנות. יש בכלל 320 מצוות. 10 מצוות תעשה, 320 מצוות לא תעשה, וזהו פרטן. דבר ראשון לעשות עולה כמעשה הכתובים על הסדר. שלא יאכול בשר עולה, סדר חטאת, שלא יאכול בשר חטאת הפנימית, שלא יבדיל בחטאת העוף. אוקיי, סדר השם שיוכלו הכהנים בשר קדשי קדשים למקדש. כן, בגלל שחטאת ואשם, הכהנים חייבים לאכול את זה. רק אחרי שהכהן אוכל מהקורבן, הרי קורבנות האלו זה בעצם לכפר על העוון. אז חטא... אתה אדם חטא עולה כנגד מה זה? לא עולה, אשם. אשם זה גם, סוג אחר שם, זה גם. עולה זה יכול להיות סתם, בן אדם תן לו עולה. אוקיי? אוקיי. שלא היה... שלא יאכלו מחוץ לעזרה, שלא יאכל זר קודשי קודשים, סדר השלמים, פה זה יותר מתנה, שלמים זה יותר מתנה, כולם נהנים ממנה, חושה שלום.
שלא לאכול בשר קדשים קלים. קודם זריקת דמים. דבר ראשון, נותנים את הדמים להשם, כאילו שופטים את זה למזבח, ואז אפשר לאכול את זה. איפה אנחנו? לעשות כל מנחה כסדר מעשה הכתובים בתורה, וג' שלא ישים שמן על מנחת חוטא, כמו שדיברנו על הסוטה. סוטה גם לא שמים שמן. וגם שלא ייתן על לבונה. לא שמים את הריח הטוב, כן? לא שמים את זה. יגיד תדבב, שלא תאכל מנחת כהן, שלא תאפה מנחת חמץ, שיאכלו הכהנים שיירי המנחות, מה שנשאר, בעצם לוקחים רק קצת מהקמח. כל השאר נשאר. מי אוכל את זה? כהנים. לא כזה בריא, בגלל שזה סולת, עם הרבה שמן. איך הם היו בתקופה הזאת? היו שמנים, חבל על זה. היו, כן. מפותמים ממש. כן, חבל על זה. כן, אתם רואים ככה. איפה אנחנו? הנה. שיביא כל נדריו מדבותיו ברגע שפגע בראשונה. זאת אומרת, בן אדם שנתנדב, אני רוצה קורבן כזה, קורבן כזה, כל יום הוא מביא, הוא ככה מה זה, אז מגיע חג ראשון, הוא חייב להביא את זה. שלא יכן נדרום ונדבותיו בשאר הדברים שהוא חייב להם. חף להקריב כל קורבן בית המכירה, כל קורבנות, איפה הם מקריבים? בית המכירה. בבית המקדש, להביא קודשי חוץ לארץ לבית המכירה, וגם מחוץ לארץ. שייך יבוא, יביאו ספינות, מלא פרות, שלא לשחוט קורבנות חוץ לעזרה, חד ג' שלא להקריב קורבן חוץ לעזרה. עכשיו, זה מעשה הקורבנות בכלל. עכשיו אנחנו נדבר על, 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 על הקורבנות הציבוריות. שזה בעצם, כעיקרון זה תמיד, קורבן התמיד, וקורבן המוסף. אוקיי? תמיד כנגד איזה תפילה? לא, אנחנו, התפילות הן כנגד... לא, כן. תמיד זה כל יום. שחרית ומנחה. התמידים זה שחרית. זה כל יום. זה כתורת של הבוקר, כתורת של בין הארבעים. תמידים מוספים, יש בכל 19 מצוות, 18 מצוות תעשה, ואחת מצוות, ואחת מצוות לא תעשה, וזה הפרטה. דבר ראשון, להקריב שני כבשים בכל יום, עולות, כן? אחד בבוקר, אחד בתהריים. להקריב אש על המזבח בכל יום, ג' שלא לכבותה. ד', להרים את הדשן בכל יום, זה לנקות את מה שנשאר, חלק ממנה, את האפר, צריך לשים אותו ליד המזבח, אז נגמור אותו. ה', להקדיר קטורת בכל יום, ו', להדליק נרות, זה המנורה, בכל יום. ז', שיקריב כהן גדול מנחה בכל יום, והוא נקרא חביתין. שהוא זוכר בבית המקדש היה לשכת עושה חביתין, אל שהיום מבחינים את הקורבן של הכהן גדול. חייב להוסיף שני כבשים עולות בשבת, בשבת מוסיפים. מה זה? מוסף. לעשות לחם הפנים, זה הלחם שנוחמים מיוחדים. מוסף ראשי חודשים, מוסף הפסח, להקריב עומר תנופה, זה הקורבן העומר. לספור כל איש ואיש שבע שבועות מיום הקרבת העומר, זה מעניין שמכניס את זה פה. ספירת העומר זה גם מחובר לקורבן העומר. י"ד מוסף עצרת, זה מוסף של עצרת, מה זה עצרת? זה שבועות. להביא שתי הלחם עם הקורבנות הבאות בגלל הלחם ביום העצרת, שתי הלחם זה הקמח הראשון, אתם זוכרים שאסור לנו להשתמש בקמח החדש. זה עד שמביאים את שתי הלחם. מוסף ראש השנה, מוסף יום צום, איזה יום צום? יום כיפור. יום כיפור. מוסף החג, מוסף שמיני עצרת. החג זה סוכות. שמיני עצרת זה שמחת תורה, רובארץ. עכשיו, פסולי המקודשים, יש בכלל 8 מצוות, 2 מצוות תעשה ו-6 מצוות לא תעשה וזהו פרטן, שלא לכל הקדשים שנפסולו שהיוטל בהם מום. יהיה לנו רשימה ארוכה של מומים. Okay? שלא לאכול פיגול. Okay? שלא יותר פיגול זה משהו שהוא נשאר מדי הרבה זמן. כן. לא... למה? כאילו להתקלקל, אבל לא מחייב שזה יקרה, יכול להיות במקרר, אבל לא אכלו אותו בזמן הנכון. שלא יהיה יותר קדושים מאחר זמנם, שלא יאכל נותר, גם זה, נראה לי שנותר, זה נותר, פיגול, אם אני זוכר נכון, זה עם כוונה של לאכול את זה בחוץ, אנחנו נראה את זה בפנים. שלא יאכל קדושים שנטמעו, ואף שלא יאכל אדם שנטמע את הקדושים, זין לשרוף את הנותר, לשרוף את הטמא. יאללה, לכות עבודת יום הכיפורים, מצוות עשה אחת, והיא שיעשה מעשה יום הכיפורים, כל הסדר, כמו שכתוב בפרשת אחרי מות, זה הסדר הזה שאנחנו קוראים אותו במוסף של יום הכיפורים. עוד מעט נקרא אותו בתפילה. וגם תפילה וגם בקריאה. שהקורבנות והבידויים משולי יחס העיר ושאר עבודות. הלכות מעילה, יש בכללן 3 מצוות עשה, 1 מצוות עשה ו-2 מצוות לא תעשה. זהו פרטן, לשלוח המוהל אשר חטא בתוספת 5 חומש לקורבן. אוקיי? זהו דין המועל, משום שמועל משתמש בהקדש בשביל צרכים של עצמו. צריך לתת עוד איזה חמישית. אוקיי?
משלם חזרה, פלוס 20%. ב' שלא לעבוד בקודשים, ג' שלא לגלגוז, כי להוציא את השערות של הקודשים, לעצמך. נמצא כל המצוות הנכללות בסוף הזה, 103, בהן שבה רבים מצוות עושה, ושיש מצוות עושה, ושיש מצוות לא תעשה. יש לנו עוד 5, אבל מעכשיו זה רק קצרים ממש. אז אנחנו באמת בסוף. חבר'ה, אנחנו בסוף. אוקיי, הלכות ספר קורבנות, הלכות תו שש, וזהו סידורן, הלכות קורבן פסח, הלכות חגיגה, הלכות בכורות, הלכות שקדות, הלכות מחוסרי הכפרה, הלכות תמורה. הלכות קורבן הפסח יש שולחן 16 מצוות, 4 מצוות תעשה ו2 מצוות לא תעשה, וזהו פרטן. דבר ראשון, הלכות הפסח בזמנו, כן? 14. ב' שלא לשבוח אותו על חמץ, צריך להשבית את החמץ לפני. ג' שלא תלין אמוריו, גם האיברים הפנימיים אסור להשאיר אותם למחרת, לשים אותם מזבח על אותו יום, אוקיי? שחוט פסח שני, היי, מי שלא עשה פסח ראשון. היי, לאכול בשר פסח על מצה ומרור ל-15 הסנדוויץ' הראשון. וו, לאכול בשר פסח שני על מצה ומרור ל-15 בחודש השני, אבל פסח שני אפשר גם עם בירה. שלא יאכל נא ומבושל. כמובן כנגד האפיקומן, נכון? כן, זה האפיקומן, בדיוק, בדיוק. כל בשר פסח שני, כן, שלא יאכל נער מבושל, אסור שהבשר יהיה מבושל. אז היו כל ירושלים, כן, נצלות, כל ירושלים הירח של אלש. עכשיו כל עם ישראל עושים צליעה בצורה מאוד מיוחדת, כדי שזה לא ייגע בתנור, שום דבר שזה באוויר רק מעל האש, אז היה, אבל השן, קיצר, היה... היה כיף. אני זוכר ככה סבא שלי היה עושה בפסח. הוא היה שוחט כבש, והוא היה צולט, זה ממש, את הראש. נכון. זה ככה זה. עכשיו, אוקיי? שלא יכול נעם ובושל, שלא יוצאים מבשר הפסח חוץ לחבורה. יש לך חבורה שאוכלו אצל יחד כדי שתאים אותו, אז אסור לתת להם אנשים אחרים. תת שלא יוכל ממנו משומד, שלא יאכיל ממנו סושב או שכיר. כן? זאת אומרת, מישהו לא יהודי, אבל שהוא גר עם היהודים. גר תושב, שומר שם מצוות מנוח. שלא יאכל ממנו מישהו ערל, יהודי, שאין לו ברית מילה. י"ב, שלא לשבור בו עצם. חייבים לאכול אותו על העצמות. שלא לשבור עצם בפסח שני גם, שלא ישאיר ממנו לבוקר, שלא ישאיר בפסח שני לבוקר, שלא ישאיר בפסח חגיגת 14 עד יום שלישי. זה הקורבן חגיגה. עכשיו אנחנו ממשיכים. הלכות חגיגה, יש בכללן 6 מצוות עשה, מצוות, 4 מצוות עשה, 2 מצוות לא תעשה, וזה פרטן. מהו המצווה של לחגוג? אז להראות פני השם. דבר ראשון צריך לראות את השם. ב' לחוג בשלושה רגלים. ג' לסמוך ברגלים. 3 חגיגות בשנה. חוגגים. שלא יראה ריקה, מה זה לא יראה ריקה? תביא קורבן, אתה מביא כבר לאלוקים, אתה בעל כבר לאלוקים. זה כמו שעשה... יש את הבדיחה הזה עם הסבתא, הסבתא אומרת, סבתא כזה פולניה. זאת אומרת, תראה, כשאתה מגיע אליי הביתה, תפתח את, כאילו, את הבניין, תפתח את הדלת עם ה... איך אומרים את זה? מרפק. המרפק, ואז תדחוף במעלית, כאילו, את המספר 3 עם המרפק, ואז כשאתה תגיע לדלת שלי, תצלצל עם המרפק. אז הנכד שואל לסבתא, אבל אני לא הבנתי, כאילו, מה? למה עם המרפק? הוא אומר, מה, אתה לא מבין, אתה לא מדביא דברים? כאילו. אז ככה זה, אם אנחנו מגיעים להשם, חייבים להביא איזה משהו קורבן. אוקיי? עכשיו, שלא יעזוב לוי אם נסמכו וליתן לו מתנות ברגלים, ולהכיר את העם בחג הסוכות מרצה השמיטה, שמיטה, נכון, בחורות, עכשיו ממשיכים ב... כן, הקהל, זה הקהל את העם, זה חשוב. הלכות בכורות, יש בכלל 5 מצוות, 2 מצוות תעשה ו3 מצוות תעשה, וזהו פרטים. להפריש בכורות, כן, את הבהמה בכור, שלא יאכל בכור תמים חוץ מאכול שלהם, שלא ייפדה בכור, להפריש מסר בהמה, שלא יגאל מסר בהמה, כן, יש גם בהמות, צריך לתת את הסירית להשם. קראתי מסר עם הבכור, לפי שמעשה שניהם, אחד, כתוב כללו עמו, שנאמר את דמם, תזרוק, כך למדו פי השמוע, שזה דם מסר ודם בכור, אותו מצווה. הלכות שקגות, יש בכללן 5 מצוות עשה וזהו פרטן. בן אדם שעשה חטא, כן? שיקריב היחיד קרבן חטאת, קבוע על שגגתו, עושה את זה בטעות, עשה חטא בטעות, שגגה, צריך להביא עדיין קורבן. ב' שיקריב אשם, מי שלא נודע אם חטא או לא. עד שיבדל ויביא חטאתו, וזה נקרא אשם תלוי, הוא לא יודע, הוא יכול להיות שעשיתי חטא, הוא לא יודע, אז תביא אשם. כלומר, שיקריב חוטא אשם על עבירות ידועות, זה נקרא אשם ודאי. יש בעבודות מיוחדות שחייבים להביא את זה.
שזה לא זוב דווקא. קבר זה איזה 3,000 שקל, לא יודע כמה זה. כל חטא יקר. שקריב כוחותי קורבן על עבודות הידועות, עבירות ידועות, אם היה שיר בהמה, והיה אני אוף אשיר את אופה, וזה נקרא או קורבן עולה ויורד. יש קורבן שעולה ויורד. אתה לא לפי כמה כסף יש לך, אבל לא כולם כך. היי, שקריבו הסנדרין קורבן אם טעו בהורוש לא כלכה ואחת מן החמורות. כמה סנדרין יכולים לעשות טעות ויש להם קורבן לעצמם. הרעות מחוסרי הקבלה יש בכל הבא מצוות עשה וזהו פרטן שתקריב עזבה כשתיאר קורבן. עזב, סליחה, עזבה, שתקרא ויולדת שתיתהר קורבן. ג' שיקריב עזב כשתיאר קורבן. ד' שיקריב מצורע כשתיאר קורבן, כל מיני אנשים כאלו שהם בתומה מסוימת, הם מביאים קורבן. עזב זה תומת קרי, נכון? לא, לא ממש. לא ממש? משהו אחר. זה מחלה שקשור לזה. ואחר שיקריבו הקורבנותיהם, תגמר טהרתם. הלכות תמורה, יש בכללן שלוש מצוות, אחת מצוות תעשה, שתי מצוות לא תעשה, וזה הפרטן שלא ימיר, אסור להמיר. לקחת קורבן אחד, להמיר אותו על השם. בעת שתהיה התמורה קודש אם ימיר, אם ימרתי, אני צריך איזה קודש. כימו שלא יש שני קודשים מקדושה לקדושה, נמצאו כל מצוות נכונות בסבר זה, 9-30 מן 20 מצוות עשה, 19 מצוות לא תעשה. מה שאנחנו ממש ממש בסוף, אף שזה נראה שלא, כאילו בעצם יש עוד 5 פרקים, אבל באמת הם ממש קצרים. כן, לא יפה גלילה. כן. ספר טהרה, הלכות שמונה, וזהו סידורה, הלכות תממת, הלכות פרה אדומה, הלכות תממה צרת, הלכות תממה משקע במושב, הלכות שער אבות התמאות, הלכות תמואת האוכלים, הלכות כלים, הלכות מקוואות. סתם, בספר עצמו זה קצר, אבל זה מסובך, אוקיי? הלכות תומת מת, מצוות עשה אחת, והוא דין תומת מת. והלכות פרה אדומה, יש בכאן שתי מצוות עשה, וזהו, פרטן ראשונה דרך פרה אדומה, שמוציא מתומת מת, ושנייה, דין תומת מנידה ותארתה. הלכות צהרת, יש בכאן 8 מצוות, 6 מצוות עשה ושתי מצוות עשה, וזהו פרטן, להורות בצהרת האדם כדינה הכתוב בתורה, ב' שלא יקוץ סימני תומה, ג' שלא יגלח הנתק, דלת שיהיה מצורע בפורסם בקריאת וגדה ופריאת ראשו ועתיה על שפם. כן? בנאדם שהוא מצורע הוא חייב להראות שהוא מצורע, שלא יקרובו אליו. טהרת צהרת, עכשיו איך שמתארים, היא שיגלח המצורע את כל שערו כשיתאר, דין צהרת הבגד, דין צהרת הבית. הלכות תמי משכב ומושב, יש בכאן 4 מצוות, זהו פרטן דין תומת נידה, דין תומת יולדת, דין תומת זבה ודין תומת זב. ארבע סוגי תומות. הלכות שער אבות התמות, יש בכאן 3 מצוות עשה וזהו פרטן, דין תומת מבלה, דין תומת שרץ, דין תומת שכבת זרע, ועבודת זרע מתומת כשרץ, תומתה כדברי סופרים, עד כמה שהם מטעמים, מה הם מטעמים. דובר אם נגיד יש לי בלי חבס, אז אתה כמעט עוזר לשבור אותו וכל זה, זה פה? כל הדברים האלה זה פה, כן. הלכות תומת אוכלים, מצוות עשה אחת, ודין תומת מאכלים ושתים בהכשרן, כן? הלכות כלים, זה מה שאתה שאלת אותי, עניין הלכות לידה, כלים שמקבלים טומאה, מכל אלה טומאות וכלים שאינם מטמאים, חצר טמאים, הכלים שמטמאים, אז בטח אתם יודעים, בירושלים פתאום מצאו כל מיני ספלים וכל מיני כלים שעשויים מאבן, למה? כדי שלא יקבלו טומאה, כאילו דברים בחפירות. הלכות מקוות, מצוות עשה אחת, וישרפות כל טמא ומי מקווה, ואחר כך יתאר, ונשאו כל מצוות הנכללות בספר זה 20, בין 18 מצוות עשה, ושתי מצוות לא תעשה. זה הולך להיות הלכות מאוד מעניינות, הלכות מקווה. אתם יכולים ללמוד איך בונים מקווה. ומה עושה מקווה טהור, מה עושה לא, משהו מעניין. יאללה, הלכות נזקין, הלכותיו 5 וזהו, סידורן, הלכות נזקי ממון, הלכות גניבה, הלכות גזלה ואבדה, הלכות חובל ומזיק, הלכות רוצח ושמירת הנפש. הלכות נזקי ממון יש בכלל 4 מצוות עשה, וזהו פרטן, דין השור, כן, בהמה שלך שהזיק, דין הבאר אש שהזיק, דין הבור, בן אדם שקורא בור ומי שנופל בפנים, דין הבערה, אני לא זוכר מה זה. טוב, אנחנו נראה עצמי בפנים, אחר כך. הלכות גניבה יש בכלל 6-7 מצוות, 2 מצוות עשה ו-5 מצוות לא תעשה, וזהו פרטן שלא לגנוב ממון, דין הגנב, בצדק מאזניים עם אשכולות, טוען את המאזניים צריך להיות ישר וכאילו לא לגנוב. באותו משקל ואותו נפח. כן, ממש, בדיוק. שלא יעשה אבל במידות ובמשקלות, היי, שלא יהיה אדם אבן ואבן, איפה ואיפה, בשביל לא לוקח ונותן להם. באמת יש איזשהו אבן שהוא לא, בוא נגיד ככה, הוא לא לפי המשקל הנכון, אסור לי לשמור אותו, צריך לשחוק אותו. כן, שלא יעשה גבול, שלא לגנוב נפשות.
אוקיי, זה לאו ואבדה, יש בכלל שבע מצוות, שתי מצוות עשה ושבע מצוות עשה, וזה עבודה, שלא לגזול, שלא לעשוק, שלא לחמוד אפילו, אבל לחשוב איך אני מוציא את הרכב הזה מהחבר שלי, שלא יתעבות אחרי זה, לא להשיב את החזלה אם אני גזל להחזיר את זה, שלא יתעלם מן האבדה, כי אני רואה משהו אבוד, אני צריך להחזיר אותו, להשיב האבדה. הלכות חובל ומזיק, מצוות עשה אחת, והיא דין החובל לחברו, או מזיק ממון חברו. הלכות רוצח ושמירת הנפש, יש בכלל שם מצוות עשה, שם מצוות עשה ועשר מצוות לא תעשה. זהו פרטן, שלא לרצוח, שלא ייקח כופר נפש רוצח, אלא יומת. לגלות רוצח בשגגה, שלא ייקח כופר למחויב גלות, שלא יומת הרוצח כשיוצח, קודם עמידה בדין, לא סתם לא הורגים אנשים. יש דין, משפט. לא כמו אלעד עזריה, אתה רוצה. לא נעים לי להגיד, אבל. להציל אני יודע בנפשו של הרודף, כן, אז, אבל אם הוא רודף אחריו, מותר. אבל הרגע שהוא כבר לא, ואני יודע שזה נשמע מאוד שמאלני, אבל שלא לחוס על הרודף, אבל רק ככה לך. שמעתי הרבה רבנים גדולים שאמרו שזה בסדר. אבל זה תלוי, אם זה ממש מלחמה. אז בזמן של מלחמה זה משהו אחר. אבל נגיד שזה היה לא מלחמה. אז אין מה לעשות. ככה לך אומר. שלא לעמוד על אדם. כאילו זאת אומרת, בעצם היו חייבים להרוג אותו. זה לא שאלה בכלל. הוא הרג יהודי. הוא צריך להרוג אותו, אבל לא להרוג אותו שם, צריך לצאת, לקח אותו לבית משפט, לשפוט אותו, ואז להרוג אותו. יש הרבה מצוות שכאילו, מתוך, איך הוא אומר, מתוך נראות שכאילו שלא, כמו שנגיד אני בשבת אסור לי, נראה לי, לא אותו, אסור לי לקנות את הכביסה, שם מישהו יבוא להגיד לי אם תגיד בשבת. מורית אי, כן. אז יש ברגע. עוד שכולי גם פה יש משהו כזה. יכול להיות. אוקיי, עכשיו אנחנו נמשיך, שלא לעמוד על אדם, להפריש עיר מקלט, לכוון להן הדרך, לערוף את העגלה, בגלל הרופה. שלא בנחל, שלא יעבד באותו קרקע ולא יסתוזרה, ולא שלא תשים דמים, לעשות מעקה מסביב לבית, חייבים מעקה, בגג, שלא יכשיל תמים בדבר, אני חושב שתמים, תמים, חמודי, יאללה, שיין, לך תראה אם זה, אם יורד גשם מחוץ, כן? נפרוק עם מי שנכשל בדרך, לא עושים דברים כאלה, לטעון עמו, לעזור למישהו, עזוב תעזוב, אמו שלא יניחנו בדרך, נבהל למסעו וילך לו, צריך לעזור. נמצא כל המצוות הלכו לא תעשה בזה, 6 ו-30 מהן, 6 מצוות תעשה, ו-20 מצוות לא תעשה. י' ב' ספר קניין. הלכותיו 5 וזהו, סידורן, הלכות מכירה, הלכות זכייה ומתנה, הלכות שכנים, הלכות שלוחים, משותפים, הלכות עבדים. הלכות מכירה, יש בכללן 5 מצוות, 1 מצוות תעשה, ו-4 מצוות לא תעשה, וזהו פרטן. דין, מכך ומכך, דבר ראשון, מוכרים, קונים, זה המצוות הראשונה. שלא יהיו נעה במקח וממקר, אסור לעשות הונאה, כן? שלא יהיו נעה בדברים, גם בדברים, סתם אני, סתם, שקר. שלא יהיו נעה גר צלק בממונו, שלא יהיו נעה בדברים. לחוץ חייה מתנה, עניין אלו הלכות לידע, עניין, דין זוכה מן ההפקר, איך יקנה ומה יקנה, דין נותן מתנה וקבל, ואיזה מתנה חוזר ואיזה נוכל. דברים חשובים. הלכות שכנים, עניין אלו, הלכות לידע, דין חולוק קרקעות בין שותפים, והחלקת נזקי כל אחד מהם משכנו, ובעל המצר שלו, דין בעל המצר, כי צריך להרחיק את ה... כן. הלכות שלוחים משותפים, אלא הלכות לידע, דין שלוחים שבעדה, שלוחו של אדם, שותפו, שבדיהם במקחן, במקרן, והפסד במסחרן. הלכות עבדים, יש בכלל 13 מצוות, 5 מצוות עשה, 8 מצוות עשה, וזה הפרטן, דין קניין נבד עברי, שלוים מאחר, מכרת עבד. נבד, אמא שלו יבידה לו בפרך, תד שנניח גר תושב לבדוף לו בפרך, ה' שלא נעבוד בו עבודת עבד, ו' להניק לו בצטו חופשי, ז' שלא יצא ריקם, כן, העבד הזה יוצא, צריך לתת לו מתנה. יהודי, לפתות עם העבריה, תת ליעדה, הבעל צריך בעצם להתחתן עם אבא העבריה, ככה לאחר מהם, או הבן. שלא יתמחר לעבוד בעבד כנעני לעולם, אלא אם ביפו לו אדוניו אחד מראשי עבריו, אז הוא יוצא לחופשי. שלא יזכיר עבד שברח מחוץ לארץ ארץ ישראל, הוא עבד בורח ארץ ישראל לעשות עלייה, זהו. חופשי. י"ג, שלא לענות עבד זה, אני אצא אלינו. למצוא כל מצוות הלכות לכלות בספר זה, 18 מצוות, שיש 6 מהן מצוות תעשה, ו-12 מצוות לא תעשה. אנחנו ממש מקראת הסוף. ספר משפטים, הלכות אב 5, וזהו סידורן, הלכות שכירות, הלכות שאלה וגדול, הלכות מלווה ולווה, הלכות טוען וניתן, הלכות נחלות. הלכות שכירות. יש לך אנשי מצוות, 3 מצוות עשה ו-4 מצוות עשה וזהו פרטן. דין שכיר ושום השכר. אוקיי? ניתן שכר שכיר ביומו, שלא יאחר שכר שכיר לאחר זמנו. חייבים לשלם, יש לך מישהו עובד בשבילך, תשלם לו בזמן. בוא ביום. בוא ביום, דלת שיוחד, השכיר מן המחובר שלא בשעת גר מר מלאכה, ושלא יולך השכיר בידו יסר על מה שיאכל,
דלת שלא יחסם סור שור ודישו וכן שר בהמה. אנחנו ממשיכים ללכות שאלה וכדרן יש וחלן, שתי מצוות עשה, ראשונה השתינה שואל, שנייה דין שומר חינם. שומר אדם כי הוא גם שואל או שומר בחינם. ללכות מלווה ולווה, יש בכלל 12 מצוות, 4 מצוות עשה ו-8 מצוות לא תעשה, וזהו קטן, להלוות לעני ומח, להלוות לבן אדם. בית, לא לגוש אותו, אסור לגוש, לנגוש, ג' לנגוש כן את הנוכרי. דעת, שלא משכן בעל חוב בזרועה, כאילו אני חייב אותך, תביא לי אולי את הרכב שלו. בזרועה. אסור לו לבוא גם לבית שלו. נכון, נחזיר המשכון לבעליו בזמן שהוא צריך לו. בלילה, מחזיר לו את המיטה. ואב, שלא יהיה אחרי המשכון מבעלה ואני בית שהוא צריך לו. זין שלא יכפול על מנה, אסור לתת משכון, לקחת משכון מהמנה. חת, שלא יכפול כלים שעושים בהם אוכל נפש, כן? תת, שלא ייתן למלווה בריבית, אסור הלוואה בריבית, חוץ עם כל הבנקים, איך שהם עושים את זה, כן? ידוע. שלא ילווה הלווה בריבית, שלא יעסק אדם בין מלווה וילווה בריבית, לא יהיה שם, שלא יהיה שם, שיש הלוואה בריבית, שלא תהיה שם, שלא תהיה שם. שלא יעיד ביניהם, לא יכתוב שוב, לא יערוב. יובט ללוות מן האחרי, ללוות בריבית. ילכות טוען וניתן, מצוות עשה אחת, וידן טוען, מודה או כופר. טוען, זה שהיה שלי, זה לא היה שלי. מודה, כופר. ילכות נחלות, מצוות עשה אחת, ודין ספר נחלות. נצאו כל המצוות ונחלות בסבב הזה, 13 מהן 11 מצוות עשה, 12 מצוות לא תעשה. ואחרון, אחרון, חביב, חביב, ספר שופטים. הלכות חמש, זהו סידורן, הלכות סנהדרין, אנשים מסורים להם, הלכות עדות, הלכות ממרים, הלכות אבל, הלכות מלכים מלחמות, הלכות סנהדרין ואנשים מסורים להם, משפחה 30 מצוות, 10 מצוות עשה ו-20 מצוות לא תעשה, וזהו פרטן, הם לא שופטים, א', ב', שלא נמנות דיין שאינו יודע דרך משפט, אוקיי? לא עושים סתם ג'סטה לבן אדם, עונים אותו דיין. דבר שישי, מתוך אחרי הרבים נחלקו השופטים, ד', שלא להרוג עם רבו מחייבים באיש אחד שהוא יתר שניים, צריך שתיים אקסטרה. רוב אקסטרה, לא רק רוב כדי להרוג בן אדם, צריך רוב פלוס אחד. שלא ילמד חובה מי שלמד זכות בדיני נפשות, אם למד את הזכות אל תלך לחובה בנפשות. להרוג בסקילה, להרוג בשריפה, להרוג בסף, להרוג בחנק, לתלות, שלא יקבור הנערב ביום הריגתו, שלא תלין עברתו, שלא יחיות מחשף, להלקות רשע, שלא יסיף הקייתו הלוקה, לא להסיף עוד איזה מכה, יאללה, לא. שלא להרוג נקי בעומדן הדת, לא לאנוש אנוס, בת שאנוסה, לא, כן. שלא לחוס על הורג חברו או חובל בו, שלא לחם על הדל בדין, שלא להדר גדול בדין, כל אחד משפט זה משפט. שלא לתות את דין על בעל העבירות, אף על פי שהוא חוטא, שלא להבל במשפט, שלא לתות גר במשפט גר ויתום, לשפוט בצדק, שלא נראה בדין מאיש זרועה, או לפחד מאיש זרועה, שלא ייקח שוחד, שלא ימיסה שם עשב, שלא יקלה דיין, שלא יקלה נשיא, שלא יקלה אדם, שר בני ישראל הקשרים. הלכות עדות, יש לכם 8 מצוות, 3 מצוות עשה ו-5 מצוות לא תעשה, וזה הפרטן העיד בבית דין למי שיודע לו העדות. דרוש לחקור העדים, שלא יורד עד בדין זה שהעיד עליו, דיני נפשות, הוא לא יכול גם להיות עד וגם להיות, גם להיות שופט, אם זה דיני נפשות. אוקיי? זה מן הסתם. בסדר, אבל אם הוא רע, אם הוא שופט שרע. אוקיי. שלא יקום דבר בעדות אחד, שלא יעיד בעל עבירה, רק עדות אחת זה לא שווה. שלא יהיה בעל עבירה, מה גם בן אדם שהוא עשה, אסור לי, אם אני עד, אני לא יכול להיות עד שהוא גם עושה עבירות. צריך אמינות. שלא יהיה קרוב, שלא יהיה בשקר, שלא לעשות עד זווים, כאשר זמן זה גם קשור. זה בסיפור, שלא אומר לכם את התינוקות. נכון. לא ידעתי זה, זה לא באמת, הוא לא באמת נוחמה שלא ידע, הוא אומר שבת קולט, הייתה שם ביזות שם. אבל אסור לו לשמוע על הדבר הזה. כן, לא, אנחנו עוד 5 דקות סיום. הלכות מאמרים, יש לכאן שש מצוות, שלושה מצוות לא תעשה ושש מצוות לא תעשה, וזהו פרטן, לעשות על פי התורה שאמרו את בן דין הקדוש, לא אסור מדברים, התורה אומר לך לעשות משהו, תעשה אותו. שלא להוסיף על התורה, לא מצוות שמכתב, לא פירושן, שלמד מפי השמוע, שלא לגרוע מהכל, שלא לקלל אב ואם, שלא להכות אב ואם, לכבד אב ואם, לירא מאב ואם, לא יהיה בן, סורר ומורה על כל אביו ואמו חלילה. הלכות אבל, יש בחלל 4 מצוות, 1 מצוות עשה ו-3 מצוות לא תעשה, וזה פרטן, שלא נגיע לזה, תראו, הלכות אבל זה כמעט סוף, כן? שלא נגיע לזה. מתאבל על הקרובים, אפילו כהן מתאמר מתאבל על הקרובים, ואין אדם מתאבל על רגעי בית דין, לפני זה קלטתי הלכות אלה בספר זה, שאין מין קבורה ביום מיטה שמצוות עשה, שלא יתאמר כהן גדול.